שלום בנים בנות, תלמידים תלמידות, פתרון של שתי משוואות בשני נעלמים או מערכת משוואות בעיה 2024. הנה, יש מערכת משוואות, מה שאנחנו רואים עם השוארים, מה צריך לעשות. אני רוצה להגיד רק דבר אחד, שאני אפתור בהמשך המון המון משוואות, יותר פשוטות, יותר קשות, אבל המטרה שלנו לשלוט על כל דבר. אז מה צריך לעשות פה? אוקיי, מסתכל, 4 ו-5. זאת אומרת, לא, אני לא יודע מה צריך לעשות, כאילו, עם השברים. הכי טוב בלי שברים, נכון? אוקיי, אז ככה, אם פה במשוואה הראשונה אני מכפיל הכל, ב-20 אני יודע ש-20 אפשר לחלק ב-4, 20 אפשר לחלק ל-5. גם כן אפשר להכפיל ב-10, כי 10 חלקי 4, 2.5. משהו לא טוב, נכון? 2.5, אנחנו רגילים למספרים שלמים, אז אני מכפיל הכל ב-20. בקיצור, מה שקורה זה 20 y חלקי 4 מינוס 20 x חלקי 5 שווה 20 כפול 6. אם אנחנו רואים שפה 20, פה 20, פה 20, כמובן אני יכול לצמצם בכל רגע, אבל במקרה שלנו מה יוצא? יוצא 5 y מינוס 4x שווה 120. יפה. יש משוואה בלי שברים. מה קורה פה? אהה, 15 ו-12. 30 אפשר לחלק ל-15, אבל 30 חלקי 12 לא מקבלים איזשהו מספר יפה. 60, איזה יופי. 60 חלקי 15 4, ו-60 חלקי 12 זה 5. זאת אומרת, אני מכפיל הכל ב-60, כפול הכל ב-60, נכון? ומה יוצא? 60 חלקי 15 יוצא 4x, פלוס 60 חלקי 12 5y, והכל זה שווה ל-0. אופה, יש אצלנו מערכת משוואות. חבל על הזמן. ומה מעניין פה? מעניין פה שאפשר לפתור את זה בכל מיני הדרכים עכשיו. שימו לב, פה מינוס 4x ופה פלוס 4x. קודם כל, אתם זוכרים, אני אמרתי, מה יותר קל לפעמים לפתור? או שיטת הצבא, או שיטת השוואת המקדמים. במקרה שלנו, לחפש למה זה שווה y, אחר כך להציף לפה, אפשרי, אפשרי, אבל לא כדאי, כי אני רואה שאם אני מחבר צד שמאל של משוואה הראשונה עם צד שמאל של משוואה השנייה, מינוס 4x פלוס 4x יוצא 0. או אם עכשיו אני מחסר ממשוואה ראשונה צד שמאל של משוואה השנייה, גם כן ויים אפשר לבטל. זאת אומרת, או דרך הזאת או דרך הזאת. בואו נעשה חיבור. פשוט אני מעתיק 5y מינוס 4x פלוס 4x פלוס 5y שווה 120. עד 120 לכולם, x'ים, 4x'ים צמצמתי. ויוצא 10y שווה 120. יופי, זאת אומרת y במקרה שלנו שווה 12. מצאתי y, אפשר לחפש x. איך אפשר למצוא את ה-x? ממה? או מפה, או מפה. בואו נעשה מפה. כי 4x שווה מינוס 5y. זאת אומרת, y זה 4x חלקי מינוס 5. מה זה 4x? זה 48. במקום x שמתי
רגע. מה אני מחפש? וואי, אוי, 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 אתם רואים מה? אני מחפש X. אני לא מחפש Y. Y כבר מצאתי. X שווה מינוס 5 Y חלקי 4. נכון? נו, עכשיו מצבים במקום Y 12. מקבלים מינוס 60 חלקי 4. X שווה מינוס 15. זהו, זאת אומרת, יש אצלנו תשובה מינוס 15 ו-12. כך פותרים את המשוואה. אתם שואלים, אבל מה יקרה אם אנחנו עכשיו מחסרים? בבקשה, גם כך אפשר לעשות. מחסרים מצד שמאל של משוואה הראשונה, צד שמאל של משוואה השנייה. יוצא 5y מינוס 4x. נכון? מינוס 4x, עוד פעם, ומינוס 5y. פה 120 פחות 0. 120. מה קורה? 5y, 5y. מצמצמים מינוס 8x שווה 120. זאת אומרת, x שווה מינוס 120 חלקי 8. זה מינוס 15. הנה, גם כך אפשר. מצאתי X, אפשר למצוא Y. ממה? עוד פעם ממשוואה השנייה. 5Y שווה מינוס 4X. זאת אומרת 5Y שווה מינוס 4 כפול מינוס 15. זאת אומרת 5Y שווה 60. זאת אומרת, y שווה 12. נו, 60 חלקי 5. יוצא 12. ועוד פעם אנחנו מקבלים תשובה. מינוס 5 ו-12. זהו. כמובן, אני יכול עכשיו לפתור את התרגיל, כן? בשיטת הצבא. זאת אומרת, למצוא את ה-x או y. ולהציף למשוואה השנייה. אבל תאמינו לי, לא כדאי לעשות את זה. אני לא רוצה להגיד שזה מסובך, אבל דרך יהיה יותר ארוכה, בגלל זה אני אסיים לעשות את זה. זה הכל. כיף ללמוד מתמטיקה, וגם כן פיזיקה, בערוץ הכי טוב בעולם. ערוץ אלי גור. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני מבקש להירשם. וכמובן, לא שוכחים לתת לייק. תודה רבה, כל טוב, להתראות.